שלום, שמי ארז, אני בן 39, אב לשלושה ילדים שיהיו בריאים, דוקטור לאימונולוגיה, ואני חיסנתי את הילדים שלי. עשיתי את זה בלב שלם, ומתוך ידיעה שנותן להם את הטיפול המונע הטוב ביותר, הבטוח ביותר והיעיל ביותר שיש לרפואה להציע היום. הידיעה הזאת לא הגיעה אליי מתורי דעה, מסיפורים או מהרצאות ברשת, אלא ממחקרים גדולים שנבדקו על מיליוני בני אדם והתפרסמו בכתבי העת המובילים בעולם. מחקרים מדעיים. המחקרים שאני קראתי ושעליהם מתבססות רשויות הבריאות הראו בצורה ברורה ושאינה משתמעת לשתי פנים. חיסונים הם בטוחים ויעילים. אנחנו חיים בתקופה חסרת תקדים בהיסטוריה האנושית, שבה יש לנו את היכולת למנוע מחלות שהורגות ילדים. תינוקות לא צריכים למות מחצבת, משאלת ומפוליו. ולמרות זאת, נראה ששכחנו את מוראות אותן מחלות, ויש אנשים שמקבלים החלטה פריבילגית והזויה לא לחסן את הילדים שלהם, ועוד להטיף על זה לאחרים. אנשים פוחדים מטיפול בטוח שנבדק בניסויים קליניים ושניתן בבטחה למיליוני ילדים בכל העולם, הילדים הפרטיים שלי ביניהם. טיפול שתופעות הלוואי שלו מופו היטב, ובטיחותו ידועה וגבוהה בהרבה מסיבוכי המחלות שהוא מונע. זאת הסיבה שמחלות שקיווינו שנשכחו מן העולם, כמו למשל החצבת, מרימות את ראשן המכוער ומסכנות את הילדים של כולנו. זאת איננה מלחמת גרסאות. אין איזה מחלוקת בקהילה המדעית, אין מחקרים לכאן או לכאן. למען האמת, זה אחד הנושאים היחידים שההסכמה בו היא כמעט גורפת. מערכת החיסון נחקרת מעל 100 שנה, ויש לנו מושג די טוב איך היא פועלת. הוכחה מדעית היא לא עניין של דעה או השקפה, אלא של עובדות. מספיק ילדים מתו לחינם, ואין סיבה לסכן ילדים נוספים בגלל מידע שגוי או דמיון מפותח. בואו נגיד את האמת, צריך לפחד מהמחלות, לא מהחיסון.